קניאס, כן. יש לי שאלה, גם לכלב מנשקים, אם לעזרתו נזקקים, mm -hmm. אמר מאת נון קניאס. אוקיי. Okay. עכשיו שאלה, עלי מוחמד, לא עלינו, לא יודע מה, אתה יודע מה? בוא נלך נכ... לנסיבות טובות. הצעה מליגה בכירה באירופה, קם והולך. מחליט ברק, באחר להביא שחקן זר, שיכול לשחק גם קשר, גם בלם, קרי. זה רודריגז. יפה, וכמו שאתה יודע, יכול לשחק גם מגן ימני, מגן שמאלי. אז בוא נוריד את זה, אלי מוחמד. רגע, רגע, שאלה. סתם, אני לא רואה סיטואציה. מחזירים אותו או לא מחזירים אותו? את מי? שאלה, שאלה טובה. אני הבנתי את ה... כי אתה צריך היום גם בלם. הבנתי, תראה, קודם כל, רודריגז הוא לא בלם... לא יחזור. שנייה, הוא לא בלם. לא יחזור. הוא לא בלם אורתודוקסי של קו ארבע. זה בלם שיודע לשחק בין הבלמים בקו חמש. וקו ארבע זה לא הקאפ cap of שלו, והוא נהדר גם בתור מגן ימני, גם בתור סמלי, מגן שמאלי, אבל זה פתרון פלסטר לא לטווח רחוק. הוא שחקן נהדר קשר שש מהטובים ביותר שהיו בכל הזמנים במכבי חיפה, גם בכדורגל הישראלי. אני לא מאמין במחזור. אני מאמין במחזור בחיים, כן, זה... העולם הולך לשם ושם לא יחזור אח שלי. לא מאמין במחזור של שחקנים. מכבי לא תחזיר. מאמין בשחקן שצריך להגיע לקדנציה אחת לקבוצה, עוזב, לא מחזיר. אז אני רוצה להגיד משהו. ואני בכוונה לא מציין... זה לא על הפרק גם בכלל. רק שנייה. אני בכוונה לא מציין אנשים. אם מכבי הייתה רוצה שחוזרי רודריגז יהיה פה, הוא היה פה. ברור. נועם זקס חושב שזה בגלל שהוא ביקש על האבא סחר. בגלל שהוא ביקש... שמעת מה אני אומר לך, נועם? זקס. אם מכבי היו רוצים שהוא יהיה פה, זקס, מחילה. אם מכבי חיפה היו רוצים שרודריגז יהיה פה, הוא היה פה. מפה תבין מה שאתה רוצה. היה לו חוזה, הוא היה צריך לאפשר לממש אותו. רגע, אתם חושבים שהיה תיאום ביניהם בהודעות פרידה? תיאור אליו בבוקר, ומכבי... לא, אלע... מכבי... מכבי... בוב... לא, אני לא חושב שהיה תיאום. קודם כל, צריך לכבד את מכבי, שהוציאה גם הודעה פרידה יפה, כמו שהיא עושה לאלפונס, והיא עושה לכל שחקן אחר. מכבי אוהבת את רודריגז, רודריגז אוהב את מכבי, הכל בסדר. יש, אבל לשחק לא פה, לא לשחק פה. יש כבוד עדתי. די, היסטוריה, גמרנו. רגע, רק מבקשים להזכיר לך, גם לאון סירוטה וגם איציק מזרחי, זה מאוד חשוב להם להזכיר <laughs> לך, שדיברת על רוקאביץ', אז נכון. אתה אומר, אני בדרך כלל לא... שאלה אם הם מחזירים פחית או בקבוק? שנייה. לא הבנתי. לא, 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 אני אסביר. יש פה ערך. כשאתה מחזיר את רודריגז, שחקן כזה... סליחה שהחזרתי אותך במקום. תקשיב, שחקן כמו רודריגז, צריך לזכור, אתה לא מחזיר אותו כדי למלא עוד פעם פקק מגן ימין, מגן שמאל. לא הגיעו אתה הבאת היום מגיניש? לא, נחמן ישאל אם עלי מוחמד עוזב, אז על העמדה שלו אבל עלי מוחמד לא עוזב! אז זה דיוק, זה לא ריאלי. עכשיו אני אגע ברוקוויצה. אני אגע ברוקוויצה. כי אני העלית את זה וזה במקום. זה העלו את זה המזינים העיקריים שלך. אז אני גם יש לי להעמק. אני כתבתי גם טור על זה בספורט חמש, ולפני שהוא חתם, ואמרתי למה כן צריך לעזור את נקיטה. הנה, אני תוחם לך את זה. אז אני אגיד לך. נמרוד. נקיטה רוקוויצה שעז... רגע, רגע. אני רוצה את נושא המחזור של רוקאביצה, למה בעיניך טוב היה למחזר אותו? מה זה טוב? היה מצוין. אז אני, אני, לך. בבקשה. אז אני אענה לך. אם כי... דורן חברי ואתה תאפשרו לי לענות, אז, אני... <אז, אז אני אענה לא, לך. נענה לך בבקשה בבקשה. ניקיטה רוקאביצה שעזב את מכבי חיפה, עזב בתור הנומרון או בתור החלוץ מספר אחד של המועדון, המועדון נהיה איתו משא ומתן בשכר מאוד יקר בשביל להשאיר אותו. 300, 350 אלף יורו, זה פחות או יותר ההצעה שהייתה לו לפני שהוא עזב את מכבי חיפה, לפני שהוא אמר להם לא, וברק בכר הלך לפלנט בי, דין דוד, אה, בן שר. דין דוד בכל מקרה מגיע, בן שר. ואז קרה מה שקרה, כולנו יודעים את ההיסטוריה, עבר לבאר שבע. כרגע ניקיטה רוקאביצה הגיעה כמחזור, אבל לא כנומרון, לא כמספר 1 ב-300 ומשהו אלף יורו, הוא הגיע כהיררכיה מספר 3 במועדון. יש לפניו את פיירו, את דין דוד ואת ניקיטה. עכשיו זה לא אומר שזה מה שיהיה. ניקיטה פתאום יכול להתפוצץ בחודש ולהפקיע גם שישה ושבעה שערים והוא יכול לעבור להיות מספר אחד זה, אתה יודע, זה לא כרטיס בביזנס קנית ואתה יושב בטוח יכול להיות שאתה, אתה יודע, אתה לאט לאט את עובר לפרימיום וחצי זה לאקונומי הכל יכול להיות אז לכן, אה, אז ניקיט, אתה אומר רק כרטיס של ניקיטה... ניקיטה, מכבי חיפה הבאת ניקיטה לאקונומי והוא יכול להתקדם לפרימיום בפרימיום גם לביזנס ב-150 אלף דולר ניקיטה שווה למכבי חיפה, ב-300 לא והביאו אותו ב-150. <אח> לכן בהיבט הזה, אני כן מאמין במחזור. אם אתה... היית אומר לי להביא אותו בתוך חלוץ ראשון במקום פיירו, ללכת על ניקיטה ב-300, חוזה לארוך טווח, הייתי אומר, זה טעות של מועדון. אבל בקונסטלציה שהביאו אותו, זכו...